רץ כבר לחפור לי 20 דקות חלון מה לא נצא מחזור י"א מסיים תקופה ויאללה כולם לצבא שנת שירות או מכינה בדוק לא מתקבל יעקב לא ממש אוהב לשחרר יאללה הביתה תקופת הטלפון לוקחת יעל לא כל יודעת ושמוליק לא מפסיק לצעוק תרוץ יותר מהר שכבה של הזויים כולם בואי פוז על הרכבים אני והדלקן שלי יוצאים לבלות מרגיש בתוך חלום לא מאמין אני שמיניס וזה נגמר היום ברור שלא נזכור את כל הסקלות בפרום אני שמיניס וראלי בולים גם לא היה לי אבל הכי חשוב יש בחופשי איך הבגרויות עברנו באפטר כבר נגמרנו שביסים ופולים מהפנים אני שמיניס מובטל, אני לא בא לבית ספר פתאום יוצא לי קי אבל אני בסדר את כל החיסורים אני שומר בסתר שקט המשוב מלשין אז נועלים אותי בחדר זרקתי את הסיכומים לפח נגמר בית ספר למדתי ולמדתי ושוב קיבלתי 10 עובד כל השבוע ועדיין אין לי שקל מתרושש אצל רוחמה והבנק כבר לא המרפסת מציפה אותי בחום ועוזרת לי לנשום אוויר יותר נקי אני מסיים תיכון היום כבר לא אראה מה היה זה לא אמיתי עדיין קיימים בי רגשות לסמלת מהגדנה הבנות מתחפשנות והבנים עושים שכיבות צמיחה יאללה, לא עושה שכיבות צמיחה, תעשייה אני שמיניס וראלי בולים גם לא היה לי אבל הכי חשוב יש בחופשי איך הבגרויות עברנו באפטר כבר נגמרנו שביסים ופולים מהפנים דודי הפסיק כבר לחפור לי מהשיעור אני כבר לא צריך לצאת וואלה בסוף התקבלתי למכינה ולטבח בצבא הולך להיות לי כיף 3 בבוקר כבר הייתי מוכן 19 שעות אבל היה טיול פנן ביקרנו בצפון בים המלח קפנו מקור והקפיטריה עושה לי בכיס חור שכבה של הזויים כולם בואי פוז על הרכבים אני והדלקן שלי יוצאים לבלות מרגיש בתוך חלום לא מאמין אני שמיניס וזה נגמר היום ברור שלא נזכור את כל הסקלות בפרום יש מצב שקצת עצוב לי אני מודה לא רוצה לעזוב את הלימודים כי 12 שנים זה לא בא ברגל אז תקשיבו לי טוב יש מצב שיצאתי רגשי אבל אני כאן רק רוצה להודות לחברים, לסגל, המורים שלי ולכולם על כל החוויות אני שמיניס בפן לי עוד מעט האפטר פארטי אבל הכי חשוב יש בחופשי סיפורים את כולם כבשנו דרך ים סוף נכנסנו איך אני אוהב את ה-20/6 אני שמיניס בפן לי עכשיו האפטר פארטי אבל הכי חשוב יש בחופשי את השנה סיימנו לרונדו כבר תדלקנו איך אני אוהב את ה-20/6 אמא סיימתי בית ספר אלי אבל חכה, שיחקנו ביחד יאללה חפרתם